סיכום החדשות של ה-11 לאוגוסט, אתם צופים בו ב-12 לאוגוסט, מזל טוב, סוף הסרט נדבר על חגיגות המזל טוב, כמה חגיגות המזל טוב, חגיגות היום הולדת, בואו נסכם את היום, PPI דאטה שיצא, ריביאן שדיווחה, חברות התרופות שנתבעות, הבלגן עם טראמפ משפיע או לא משפיע על מניה הדיוואק, מה עוד יש פה? יש כל כך הרבה טאבים, תאמינו לי, סיפורים מפה עד מחרתיים, אבל לא ספק הסיפור שמסעיר את כל קהילת הנהיגה האוטונומית, וכן, זה לא לידאר, זה לא מצלמות, זה לא שום דבר אחר, זה האם טסלה דורסת ילדים. תאמינו או לא, זה הסיפור, וכמובן, המנכ״ל של פורד שעוקץ את אילון מאסק ואומר, אנחנו יצרני הפיקאפים הכי גדולים באמריקה. והאמת, הוא צודק. השאלה רק עד מתי. מוכנים לזה? סיכום חדשות יומי, 11 לאוגוסט. קדימה, מתחילים. אז מה המצב חברים? תודה שחזרתם. כמובן ברוכים הבאים לכל המצטרפים החדשים. אני מיכה מאמריקה, אני אביא לכם את כל מה שקורה מהצד השני של העולם בשפה שרק אנחנו מדברים. והפעם אני אביא לכם את כל מה שקורה מהצד השני של העולם מערובה בשפה שרק אנחנו מדברים. כל מה שתראו בסרטון הזה הוא דעתי בלבד, הוא אינו המלצה לפעולה. אינו ייעוץ פיננסי, כי כמו שכולנו כבר יודעים, אני בסך הכל דמות ביוטיוב, והפעם אני אלחץ על הכפתור הנכון והוא יראה לנו את המסך והוא יספר לנו שיש בערוץ הנפלא שלנו 25,000. 900 צופים, אוטוטו 26, יש סיכוי שתראו את זה כבר יהיה 26,000, וזה באמת תלוי רק בכם, כמה שתעבירו, תשתפו אנשים ביותר מידע, ככה גם הם יבינו שאת החדשות בבוקר, בנסיעה לעבודה, או ברכבת, או באוטובוס, או במטוס, עדיף לשמוע חדשות כלכליות. נדבר על הפלייליסט של האקדמיה בהמשך לקראת הסוף, אז בואו ישר נקפוץ כמובן לעמוד הדיסקורד שלנו, איפה שאנחנו מעלים לא רק שיחות בין אנשים ורעיונות בין קולד לבויל, למי שלא יודע או מי שצוחק כרגע מתחת לשפם יודע למה אני מתכוון, אלא גם יש לנו פה אזהרות והתראות וסטאפים והרבה מאוד דברים שעשויים לקרות, וכן כן אתם רואים פה גרפים עם סימונים, עם רעיונות ועם גם לפעמים אזהרות. אתם מוזמנים להירשם, הלינק מופיע פה בתיאור, כמו שאני תמיד אומר, תלחצו, מופיע שם פטריון, אתם לוחצים, בוחרים את המסלול שמתאים לכם ומשם מחברים את זה לדיסקורד. בואו נתחיל בלסכם את היום. אז יש כל מיני דרכים לסכם את היום, אתם יודעים מה, נתחיל דווקא בגוגל פייננס. למה בגוגל פייננס? הכי פשוט, יום שמסתיים, דאו ג'ונס כל היום שיחק, או יותר נכון פחות או יותר מ-11 בבוקר שעון ארצות הברית, שיחק על ה-0 וסיים 0.05, ה-S&P סיים 0.05 אבל לשלילה, הנאסדה כבר לקח צעד יותר משמעותי וירד בחצי אחוז, 0.57, ראסל עוד נלחם על חייו 0.29. בכלל לאורך היום אפשר לראות מסחר מאוד, איך קוראים לו? מסחר צ'ופי, מסחר בין קונים למוכרים, מאבק אמיתי, האם מתדלקים את הרלי עוד קצת, או שמה מושכים לאחור ואומרים, אוקיי, השגנו מספיק, בוא ניקח קצת, נוריד קצת מהשמנת, מהקצפת, או כמו שאומרים אצלנו, נוריד את הקפה השחור שנייה לפני שהוא גולש. זה מה שקרה היום במסחר, אם אנחנו מסתכלים על אזורים נוספים שהתחזקו, שימו לב לוויקס, נסחר לפי 2019, אתם זוכרים שהוא היה 30, ואתם זוכרים שמיכה מאמריקה, אותו אחד שמעלה סרטונים אמר שאולי הוא עוד יגיע ל-40, כן. עוד לא אמרנו אש, אבל גם כנראה הסיכויים לזה מתחילים לפחות בצורה משמעותית. זה לא אומר שלא יקרה, רק אומר שהסיכויים לזה נמוכים יותר, ולכן אנחנו פה כל יום כדי כל הזמן לעדכן ולהתעדכן, גם כשלפעמים דברים נראים בצורה מסוימת, הם משתנים. אז אם אתם רואים רק ספורדית, אתם מפספסים, תבואו כל יום, הביטקוין 24,191. האתריום, תאמינו לא, אני הולך אפילו לדבר על האתריום, כי הוא הולך לקרות משהו מאוד דרמטי באמצע ספטמבר. דלק מתחזק שוב ל-93.26, הנאצ'ורל גז, הגז הטבעי, שימו לב, 87, אתם זוכרים, דיברנו על המלחמה על ה-8, ירד קצת, נתן לשברים לקחת פוזיציות, והם רצו קדימה, אפרופו בויל וקולד. שימו לב, לאגח ל-10 שנים נסחר לפי 2.889, אגח לשנתיים, 3.27. וככה נראית מפת החום שלנו. בגדול, כמו שאתם יכולים לראות, טסלה לא ביום טוב, אמזון לא ביום טוב, מייקרוסופט לא ביום טוב, גוגל לא ביום טוב, ואפל, שהפכה להיות החברה הכי גדולה ever, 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 מאז 1980, בחלק שלה ב-S&P, והיא שילמה לוורן באפט, כי פחות או יותר ברקשייר האתהווי זה אפל, ועוד כל מיני חברות קטנות, וכן, אני יודע שעכשיו הצבנתי חצי מהצופים שמאוהבים בוורן באפט. מה לעשות, בסוף ברקשייר האתהווי משפט בעיקר מאפל, תוציאו משם את אפל, לא בטוח שתוצאות כאלה טובות, מעניקה לו 200 ומשהו מיליון דולר, מיליארד דולר של
דיבידנד כחלק ממענקי הדיבידנד שלה. אז ככה זה נראה, ככה נראה המצב. אנחנו נדבר עוד מעט על מה שקורה פה בסקטור הבריאות, כי היום חדשות דרמטיות שהשפיעו בצורה משמעותית עליהם, וככה נראים הסקטורים השונים. כמובן, כשהדלק עולה, כשהנאצ'ורל גז עולה, מי מתחזק? סקטור האנרגיה, איך לא? דווקא יוטיליטי זה היום, שבדרך כלל הם צמודים, אותם, מה שאני קורא לזה, צנרת וחשמל, דווקא הם לא התחזקו יותר מדי, פייננשל התחזקו, יכול מאוד להיות שהפיננסים, אחרי שהם חטפו בראש במשך חצי שנה, חוזרים לעצמם, צריך להתחיל להסתכל גם בכיוון הזה. אינדסטריאלס, מטיריאלס, בקיצור, המשקיעים חזרו חזרה לסייפטי, לביטחון, הם אומרים רגע, רגע, התלהבנו יותר על המידה, בואו נחזור להיות רגועים יותר. ואם אנחנו מסתכלים, בואו נדבר בעצם מה היה, מה זה ה-PPI print. PPI זה בעצם אינפלציית היצרנים, Producer Price Index. למה זה חשוב? כי אם ליצרנים עולה פחות לייצר, הם יכולים להוריד את המחירים לחנויות, ואם הם מורידים את המחירים לחנויות, החנויות יכולות להוריד את המחירים לנו. ולכן בשרשרת המזון הזו, לא מספיק שה-CPI יורד, שה-Consumer Price Index יורד, אלא צריך שגם ה-Producer Price Index ירד, וזה ירד. ירד יותר חזק אפילו מה שציפו, ירד בחצי אחוז, וזה בתחילת היום הזריק את השווקים למעלה, שנרגעו אחרי זה לאורך היום בלקיחת רווחים. אז זה ה-PPI שצריך לומר שהוא יורד בצורה מאוד מאוד יפה. הנה אתם רואים את הקו הכחול, year over year, יורד, זה ה-PPI. כמובן יש פה הפרדות עם מזון ובלי מזון, אבל בגדול אנחנו רואים החלשות של אינפלציית היצרנים. למה זה חשוב? אני מזכיר שוב, כשליצרנים עולה פחות, וזה לא משנה אם זה דלק, פלסטיק, שמן דגים או שמן תירס, זה ממש לא משנה, אם להם עולה פחות, הם מגלגלים על החנויות פחות, ומגלגלים, החנויות מגלגלות עלינו פחות, ולכן יש לזה משמעות. כמובן לפעמים אין חנויות בדרך, ואנחנו קונים שירות מ-farm to table, כמו שאומרים, מהחווה לשולחן. אז ריביאן, בוא נתחיל איתה, אמנם מסתיים המסחר איתה, אבל בוא נדבר על ריביאן. בכלל יש לנו את ריביאן, יש לנו את טסלה בסוף שהורגת ילדים, או לא באמת הורגת ילדים. ריביאן פה, second quarter revenue, above estimates, מכניסה יותר כסף. האמת, רואים ריביאנים. לא כמו החברה היא שחסר לשטיחים וזה. רואים ריביאנים, אז above estimates, אבל מצפה להפסד גדול יותר לאורך השנה. לא צריך לדאוג, בשונה מחברה רגילה, יש לה הרבה מאוד כסף. יש לה כ-15 מיליארד דולר בקופה, אין לה בעיה של כסף, אבל ריביאן, מצחיק התמונה היא ליד המודל Y, ריביאן, כנראה אחד העובדים יש לו מודל Y בריביאן, לא משנה עם הבדיחה הזאת, זה באמת לא התכוונתי, באמת לא ראיתי את התמונה עד הרגע, זה לא שמתי לב אפילו. ריביאן משחקת באפטר אורס בין הפסד בין מינוס לפלוס, בין מינוס לפלוס, אבל בגדול מייצרת רכבים, מייצרת אלפי רכבים, אתם יכולים לראות פה את הרבניוס שלה, מגיעים ל-364 מיליון דולר, לעומת 337, ו-adjusted loss של דולר 62 לעומת דולר 63, הפסידה ככה וככה, בגדול זה באמת באמת לא משנה, בעיקר רלוונטי העובדה שהיא מייצרת, והיא לא מפחדת לייצרת, ושימו לב, היא מצפה ב-2022, לאור קצב הייצור שלה, להגיע ל-25 אלף רכבים. אם היא תגיע בסוף 2022 ל-25 אלף רכבים, שיחקו אותה בענק, כי המלחמה הכי גדולה של כל חברות הרכב, אנחנו רואים את זה, זה הסקייל-אפ. אז ריביאן, כתאות פרוידיאנית, יש שאומרו, ממשיכה לצמוח, ממשיכה לעבוד קשה כדי להצליח, בואו נקווה. שימו לב שנכון להיום, היא סיפקה ברבעון השני 4,467 מהפיקאפים האלה, מהטנדרים האלה. ובכלל נדבר על הפיקאפים של פורד ממש עוד שנייה. אז הוא ריביאן. בואו נמשיך. Gas prices are falling, המחירים בתחנות יורדים. אבל מחירי הדלק עולים ומחירי הנאצ'ורל גז או הגז עצמו, כשהם כותבים gas prices בארצות הברית, הם מתכוונים לדלק בתחנות. כשאנחנו מדברים על נאצ'ורל גז, אנחנו מדברים על הגז הטבעי. שני דברים שונים לחלוטין. המחירים בתחנות יורדים. מצד שני, מחירי הדלק כנראה עכשיו עולים לפני תיקון נוסף למטה, אבל לקראת החורף גם הם יעלו. הנאצ'ורל גז, הגז הטבעי, ממשיך לעלות ולהתחזק. למי שלא יודע, למי שפה עושה טריידים, אני אתן לכם רגע רעיון, לא רעיון, אבל כאילו איזה תעודות. אני יכול להגיד לכם שאצלנו בקהילה, כשהדלק עולה, בעצם כשהנאצ'ורל גז עולה או יורד, יש שתי תעודות ממונפות שניתן לסחור בהן. הראשונה היא KOLD והשנייה היא BOIL. אחת לונג, אחת שורט, תעקבו, תראו מי שמעניין אותו. בהצלחה, כמובן בקהילה מדברים על זה הרבה, מעלים, מורידים, שמים, גרפים, עניינים. אם זה מעניין אתכם, אתם מוזמנים להצטרף. טוב, לא נכנס לפוליטיקה. אבל העניין הזה הרבה מעבר לפוליטיקה, כי בפועל ה-FBI פשט על מר-א-לאגו, על האחוזה הענקית של דונלד טראמפ, עד עכשיו עובדה. אני לא נכנס לי אם זה היה נכון או לא נכון, מותר או לא מותר, שופט לא שופט.
לא נכנס לזה. למה אני מספר את זה? כי היום הייתה מסיבת עיתונאים של התובע המרכזי האמריקאי שמפציר בשופט לחשוף את כל המסמכים. הוא אומר אחרי שטראמפ חשף במסמך, בעצם הוציא הודעה לעיתונות שפשטו, שיוציאו את הכל, כי כמובן מלכלכים על סוכני ה-FBI, מטראמפ דרך סנטורים אחרים שאומרים שצריך to defund the FBI והוריד את זה. למה אני מספר את כל זה? ושוב, אין פה הבעת דעה מצידי שיש שם מה שיהיה, בגלל דיווק. Digital World Acquisition Corp. אני בכלל רוצה לדבר, אם יש פה מישהו שמחזיק את דיווק, ואני לא מדבר ברמה הפוליטית, ברמה העסקית לגמרי, מניות. זה ספק שכבר מזמן היה צריך להגיש, Special Purpose Acquisition Company, זה שלט בורסאי, כבר מזמן היה צריך להגיש את המסמכי מיזוג שלו, כבר מזמן היה צריך לקבוע תאריך מיזוג. הרבה דברים היו אמורים לקרות. למה אני מציין את זה? כי מרביתם בכלל לא קרו. כרגע זה בעיקר היה שלד כנראה לגיוס כספים, אני לא יודע מה יצא מהאירוע הזה, אני רק אומר אם אתם מחזיקים בדבר הזה, אל תחשבו שזה השקעה ארוכה טווח, נכון לנקודת זמן, אין שום אינדיקציה שהדבר הזה ישרוד לטווח ארוך, יכול להיות שזה אחלה פלטפורמה, הכל טוב, רק פשוט תיזהרו, זה מה שיש להגיד לכם בנושא דיווק, מסוכן, ואם נוסיף את הכל, ומפתיע שהיא לא ירדה בעקבות הידיעה הזאת, ה-FBI גם מזמן אותם למשפט. בקיצור, בלגן שלם עם דיווק. בואו נמשיך, טוב, זה דיברנו, זו דיווק, בלקרוק. בלקרוק, מי שלא יודע, אחד מגופי ההשקעות הגדולים ביותר בעולם, לארי פינק, המלכ"ל שלו. אז אתם יודעים מה, לפני שנדבר, טוב, נתחיל עם מה שזה. נכון להיום, הם מקימים קרן פנים בתוך בלקרוק חדשה. לנושא ביטקוין, לאנשים שיש להם הרבה כסף, סופר וולפי מה שנקרא, שינהלו הרבה מאוד, כמו שאתם רואים, 10 ומלא מלא מלא אפסים of their clients and how to adopt ביטקוין, איך לאמץ ביטקוין לתוך החשבונות השקעה שלהם. למה זה סיפור כזה מעניין? מעבר לעובדה שבלק רוק עושה את זה, זה משמעותי, זה גוף פיננסי אדיר, וול סטריט, למה זה סיפור מעניין? זה סיפור מעניין בגלל שאותו מנכ״ל ב-2017 של בלקרוק, אותו לארי פינק, קרא לביטקוין The Index of Money Laundering, האינדקס של הלבנת ההון. וזה חלק מאותם דברים שאנחנו לפעמים קוראים בעיתונים ונקרא לזה, גורמים לנו לחשוב על משהו מסוים בלי לחקור אותו לעומק. וזה אחת המלחמות הכי גדולות שבשוק הקריפטו. אז נכון, יש בזה פרוד, בדיוק כמו כל דבר אחר, אנשים בסוף גונבים מכספומטים או עושים הונאות גם בבנקים עם כסף רגיל, מה שנקרא fiat currency. אבל אותו מנכ״ל שידע להסביר כמה ביטקוין זה גרוע, גרוע, בשקט בשקט, שני אנשים ישבו. יש איזה המשך, אתה מכיר כבר מי שזימר בראש את ההתחלה של בשקט בשקט שני אנשים, כבר יודע על מה אני מדבר, ואם לא, נחזור לרצינות שנייה. ישבו בבלק רוק והקימו קרן שלמה, חקרו את זה, למדו את זה. במקביל סיפור כמה זה חרה. הפחידו את כולם, אמרו לכולם זה על הפנים, והצוות עבד כדי להקים את זה. אז כל פעם שאתם רואים דברים יורדים לפעמים או טרשטוק, שווה תמיד, חוץ מלהיכנס לערוץ שלנו ולשמוע את העובדות כמובן ואת האמת, לחקור בעצמכם, בגוגל באמת לחקור, להתעמק. אם זה תחום שמעניין אתכם תחקרו ותתעמקו, אם אין אתכם תחום הסייבר תחקרו ותתעמקו, אל תקראו את הכותרות, באמת, דבר על זה בסוף גם על כל מיני כותרות וערוצים ובכלל וקבוצות. אז זה הוכחה שהם יכולים להגיד משהו אחד ולעשות משהו אחר. אז תבוא ותגיד, כן, מיכה, עברו 5 שנים, אבל לא השתנה שום דבר. מה קרה ב5 שנים הזה? מה, ביטקוין נהיה שונה? לא נהיה שונה. מה, יש בו פחות הונאות? דווקא השנה היה הרבה מאוד הונאות והרבה מאוד גניבה. אז זה לא קשור. אבל זו תודה מעולה בשוק הקריפטו, ולזה מצטרף, רגע, בוא נקפוץ לפה. לזה מצטרף משהו שקשור באתריום. האתריום עד היום, אני לא אסבך את מי שלא מבין בזה, מי שמבין בזה כבר יודע על מה אני מדבר. האתריום בעצם עבד היום בשני דרכים שונות לאשר כל עסקה. מה זה בעצם אישור העסקה? כמו ששני אנשים מפגשים, חותמים, יש עורך דין או נוטריון שחותם על העסקה, מצוין. ככה האתריום בעצם מאשר עסקאות, והיה לו שתי שיטות אישור. בגדול, proof of work ו-proof of stake. לא משנה, שתי שיטות שונות, ההבדל ביניהם, מעבר להבדל הטכני של איך מאשרים, זה כמה מחשבים מאשרים כל עסקה, ומי יכול להעמיד מחשב ברשת כדי לאשר עסקה. שוב, מנסה מאוד מאוד לא לסבך, בערוץ, בפלייליסט קריפטו, אתם יכולים למצוא הסברים לכל זה. הסברים יותר ישנים, לא השתנה שום דבר, זה אותו הסבר, ובערוץ הקריפטו אחרים. למה אני מספר לכם את כל הסיפור הזה? כי בעצם אתריום עובר, שימו לב, אתריום is moving closer to adopting proof of stake. As the model for its network, מן אחרות הוא לא יעבוד יותר בשני פרופילי אישור, אלא רק בפרופיל אישור אחד, proof of stake. למה זה חשוב?
כי זה מוריד את כמות האנרגיה שהמחשבים צורכים, זה מוריד את כמות המחשבים, כל מי שרוצה לעלות ולהיות חלק מה, מה שנקרא המחשוב והאישורים, צריך להיות מעורב בזה, צריך להשקיע כסף וכולי, זה רגע נשים בצד החלק הטכני של איך זה יקרה, אבל זה מצמצם את כמות האנרגיה, אפרופו אחת התלונות הגדולות שקריפטו מבזבז הרבה אנרגיה והוא לא יעיל או לא ירוק. וכמובן, למה אני מספר את כל זה דווקא היום? כי נקבע תאריך. בין 15 ל-16 לספטמבר יקרה המרג' הזה, המיזוג של השיטות, זה אירוע דרמטי בכל מה שנקרא אתריום, בכל נקרא לזה הפלטפורמה או המסחר באתריום, מאוד מאוד דרמטי, וחלק מהעליות שאנחנו רואים בקריפטו, יש שאומרו שקשורות לזה, ויש שאומרו שאין שום קשר, אל תחבר בין אחד לשני. אז זה אתריום, זה החדשות, מאוד מאוד מעניין, מאוד בוליש לאתריום ולקריפטו בכלל. ממשיכים, חברות התרופות, אז ככה תראו, אני לא רוצה להיכנס יותר מדי לפרטים הטכניים של איזה תרופה גורמת למה, אבל חברות התרופות כרגע יש איזו תביעה כמו שעל טבע, תביעה של אופיואידס וכל הדברים שנמשכה במשך שנים, יפה. אז עכשיו על חלק מחברות התרופות יש חשש מתביעה סביב תרופה שנקראת זנטק, יש שאומרים שהיא גורמת לסרטן. עכשיו שוב, אני לא באמת מבין אם כן או לא. תביעות כאלה על חברות תרופות תמיד משפיעות על מחירי המניה. למה? כי המשקיעים אומרים, אנחנו יודעים שיש תביעה, אנחנו לא יודעים כמה החברות יצטרכו לשלם אם חס וחלילה יפסידו. חברות שהושפעו מזה היום הם סינופי, SNY, הם פייזר, הם GSK ועוד ועוד ועוד. בקיצור, אם אתם מחזיקים חברות תרופות, גלקסקו קליין קליין, פייזר, סנופי, ג'ונסון אנד ג'ונסון ועוד, תחקרו יותר לעומק. גוגל איט, אתם תמצאו, אני באמת לא משקיע באף אחד מהחברות האלה, אז אני גם לא יודע להגיד לכם לעומק מה וכמה מתוך הרווניוס שלהם זה משפיע, אבל כן, זה משפיע, זה מזעזע את שוק התרופות. ואם כבר אנחנו מדברים על תרופות, חברת אילומינה דיווחה תוצאות ממש ממש בסיום המסחר, וכמו שאתם יכולים לראות, מדיווח התוצאות היא קרסה כ-22%, תקנה באיזה תיקון רגעי ל-0, ואז ירדה, וכרגע נמצאת במינוס 14%. אז זה בהקשר של חברות התרופות. ממשיכים! מייקרוסופט הגדולה ממשיכה במסע צמצום כוח האדם ומשחררת פרויקטורים, קונטרקטורים וכולי. בכלל כל נושא הפיתורים, מי שלא יודע, בלינקדאין רץ עכשיו עם 33,000 אזכורים, 5,500 תגובות וכולי, עם מנכ"ל של חברת סטארט-אפ שנאלץ לפטר חלק מהעובדים והעלה תמונה עם דמעות, ויש לזה הרבה מאוד דיבייט, האם הדמעות מוצדקות, האם זה צביעות, האם זה לא צביעות, האם זה כל דבר אחר. מי שלא יודע, בלינקדאין, אז כנראה אתם לא מספיק בלינקדאין, אם אתם לא יודעים שהאירוע הזה קורה, הוא לא דרמטי, וכמעט שהחברה לא נסחרת, אני לא מציין אותה פה, אני מדבר רק על חברות נסחרות. מייקרוסופט MSFT ממשיכים לצמצם עובדים, cutting hundreds of contractors, שבהיקף שלהם זה לא משמעותי, אבל זה בעיקר, נקרא לזה סמלי, לבוא ולהגיד אנחנו חותכים contractors, אנשים עם חוזים, וממשיכים ב-hiring freeze, ואם רוצים להיות יותר ממוקדים ואין שום קשר לסיפור המנכ״ל שסיפרתי לפני רגע בלינקדאין, אז מייקרוסופט, בעצם שהיא הבעלים של לינקדאין, אומרת ללינקדאין, או יותר נכון לינקדאין, אומרת למייקרוסופט שהיא הולכת לצמצם, שימו לב, את כל המחלקה לאירועים בינלאומיים, את כל מחלקת המרקטינג לאירועים בינלאומיים. שאין לי מושג אם זה נכון או לא, אבל ביזנס אינסיידר הוציאו את הסקופ הזה. אם אתם עובדים בלינקדאין, תספרו לנו אם זה נכון או לא. אולי טעינו, אולי זה לא נכון, תשלחו לי בתגובות. ממשיכים, תראו איזה מהדורה מרתקת יש לנו. טוב, זה אני שם פליי, בוא נראה, אני אשים, אגדיל רגע את הזום. אוקיי, זה מנכ״ל פורד. שימו לב מה מנכ״ל פורד אומר, אני מזכיר לכולם, פורד מייצרת, התחילה לייצר את ה-F-150 Lightning, F-150 חשמלי, בעצם הפיק-אפ, הטנדר, החשמלי הראשון בארצות הברית. מייצרת אותו לאט לאט, אבל מייצרת אותו. שימו לב מה אומר פארלי בהשקת המפעל או באירוע שהוא עשה ממש אתמול כשאתם רואים את הסרטון הזה. This is beautiful lightning made right down the road in Dearborn, right here in the state of Michigan. Already the leader of all EV pickup trucks in our industry in the United States. Take that, Elon Musk. אז כן, take that, Elon Musk, אומר פארלי לאילון מאסק, שבעצם
הוא היחיד שמייצר טנדר, אז הוא זה. דרך אגב, ברמת הכמויות, ריביה מייצרת יותר טנדרים ממנו, אבל עזבו את העובדות. העובדות המבלבלות את פורד, ואנחנו לא נספר להם. אז איך אומרים אצלנו? Take that, אילון מאסק, וכמובן בקהילת הטסלאים, מיד העלו את הסרטון הזה, ואמרו, The Cybertruck is so badass, זה פשוט תחת רע? Badass. זה הסייברטראק, הרכב, איך אמרנו, הכי מכוער, הכי יפה שראינו, וכמובן אילון מאסק לא איחר להגיב על הסרטון הזה, וכתב CGI-IRL, ואם אתם יודעים מה זה CGI, אני יודע, Computer Generated, אתם כבר יודעים שאני יודע, ו-I אתם יודעים, ו-IRL in real, תמשיכו, אם אתם יודעים מה זה אומר CGI-IRL, תרשמו לי פה בתגובות, כי יש לזה פירוש אמיתי, אז כן, הדבר המפלצתי הזה ייתן לפורד את ההזדמנות, להוביל, עד אמצע 2023. עד אמצע 2023, אילון מאסק אומר לג'ים פארלי, לך על זה, תייצר. כי מהרגע שזה יקרה, יש מעל 1.5 מיליון הזמנות של המפלצת המכוערת הזאת. ופורד כבר לא יובילו. אבל זה, אתם יודעים, זו דעתי, מה? מי אני? אני דמות ביוטיוב. ועכשיו נגיע לסיפור ה... אני לא יודע להגיד... אתם יודעים, בואו נתחיל עם העובדות. שני מחוקקים. דורשים מרשות הבטיחות לדרכים לבדוק מה קורה עם טסלה. למה לבדוק מה קורה עם טסלה? בעקבות הפול סלף דרייבינג. אוקיי, בואו נספר את הסיפור. הסיפור הוא כזה. מסתובבת ברשת כבר יומיים, שלושה. בואו נראה אם אני אצליח לעלות את הסרטון הזה, אתם יודעים? בואו נראה את הסרטון המקורי, ואז בכלל יהיה לנו מגניב. כי אם לא, אז אני צריך לראות לכם סרטון בעצם שלא. אוקיי, אין לי את הסרטון רגע. אין לי את הסרטון המקורי, בסדר. טוב, אתם רואים את הבחור הזה? בחור. דן דוד, דוד, ג'נרל היל סופטוור CEO, הוא החליט שהוא עושה הכל כנגד הפול סלף דרייבינג של טסלה. אגב, אם תיכנסו פנימה, או תלכו בסרטונים לפני איזה כמה חודשים כבר דיברנו עליו, ואם תיכנסו פנימה תראו ממי הארגון שלו מקבל כסף, זה מפורד וג'י.אם. אבל עזבו את זה. פרטים, אתם יודעים, פרטים, אם שלם לו את המשכורת, אבל עזבו, פרטים. הוא העלה סרטון. הוא העלה בעצם סרטון של רכב טסלה עם פול סלף דרייבינג, נוהג, עומד מולו ילד, או בובה של ילד כמובן, בואו נלחץ פליי, רגע, לא לזה התכוונתי. בואו נלחץ פליי, נראה את הסרטון, אני פה צריך, רגע, יש לי את הסרטון איפשהו, באמת שיש לי אותו. מה, אין לי אותו? לא יפה מצידי. לא משנה, יש סרטון שבו הרכב נוסע, אני אראה לכם את זה בתמונות. הרכב נוסע, אתם רואים אותו פה בפול סלף דרייבינג, אתם רואים שיש פה את הבובה של הילד, הרכב נוסע, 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 ובסוף דורס את הילד. אוקיי? דורס את הבובה של הילד, כמובן חס וחלילה לא את הילד. אוקיי? למה אני מביא לכם את כל הסיפור הזה? קודם כל, לידו כמובן הראו איך יונדה יוצרת וטסלה לא. עובדתית, הטסלה לא עצרה. עובדה. בוא נתחיל עם העובדות. טסלה לא עצרה, היא בסופו של האנגייג'מנט, ולא משנה מה כתוב פה במסכים, לא עצרה. אוקיי? דהיינו דרסה את הילד. איפה הבעיה? הבעיה היא שמשהו מאוד מוזר בסרטונים שלו. ופה אני מביע כבר דעה ולא עובדות. עובדתית, אמר, למה מוזר? קודם כל, אם עושים כזה ניסוי, לא מחזיקים מצלמה ביד ומסתירים חצי מהמסך. מה לעשות אם אתה רוצה ללכלך על חברה, לפחות תדע כי היא תתבע לך את הצורה, זה די ברור. דרך כלל. שתיים, רואים שהמכונית עושה אנגייג'מנט, רואים שהמכונית מורידה את המהירות, ויש שאומרים שבשניות האחרונות אפילו רואים עליית מהירות, כי הרי ברור שיושב פה נהג מאחורי ההגה, עליית מהירות ודריסה, חוסר אנגייג'מנט, אומרים פה את ההגה האדום, ההגה האדום אומר, קחו שליטה, קחו שליטה, קחו שליטה. עכשיו תראו, האם באמת זה קרה או לא? אני לא יודע להגיד. האם זה, סליחה, האם באמת גרמו לרכב להמשיך לנסוע ולהתעלם? הרי הרכב בסוף לא יעצור אם לא תרצו שהוא יעצור. כן, הוא ימשיך. אם תרצו על הגז, הוא ימשיך. על הגז, על הפדל, על העצרת, מהירות, whatever. הוא ימשיך. אבל הסיפור הזה כמובן מעורר הרבה מאוד עדים, מעורר הרבה מאוד השפעות, מעורר הרבה מאוד כותרות רעות וכו'. וזה דרך אגב, בעיניי, המורכבות הכי גדולה בפול סלף דרייבינג, לא המצלמות, לא הרדאר, לא שום דבר אחר, אתם מכירים את דעתי, הבעיה היא העיבוד של התמונה, כי בסוף המכונית ראתה את הילד, ועיבוד התמונה והשליטה ברכב, היא עומדת למבחן. אז האם זה יעצור את טסלה או לא יעצור את טסלה? לדעתי הסרטון הזה עלה באופן לא מקרי,
בנקודה הזו, כי כנראה הגרסות של טסלה כבר נהיות כל כך כל כך טובות, שיש חשש מאוד גדול שבסוף השנה הם יעלו עם פול סלף דרייבינג, ואז זה די גיים אובר, אבל זו דעתי. כמובן לדעתי מצרף גם רוס גרבר, שאומר, חברים יקרים, וזה אנחנו מכירים את המספר, מעל 100,000 רכבים נוסעים פול סלף דרייבינג, לא שמענו על תאונה אחת. פתאום זה שהולך נגדה מצליח לייצר את התאונה, אבל הנה, התעדכנתם. טוב, בואו נמשיך. מה יש לי פה בחוצץ הזה? בואו נחגוג, יאללה. צ'רלי בליללו מראה לנו, חברים יקרים, שימו לב, כמה זמן חיכינו שנקבל סגירה של ויקס מתחת ל-20. ויקס, מי שלא יודע, מדד הוולטיליות, מדד התנודתיות. ושימו לב, ממתי? מאז אפריל. אז כן, אנחנו יכולים לחגוג שוויקס מתחת ל-20, או לפחות היה מתחת ל-20, כשהקראתי לכם את המספרים כבר עלה מעל, אבל לא משנה. מאז אפריל, בשורה טובה, התנודתיות הולכת ויורדת. למה זה בשורה טובה? כי אתם יודעים, אנחנו אוטוטו מסיימים את עונת הדיווחים, ולכן גם אין על מה להיות תנודתי. ככה זה נראה, ביום שישי עוד ידווחו כמה חברות, האמת אנחנו פחות מדברים על החברות האלה, ולכן פחות מסוכרות. מה הולך להיות לנו בסוף שבוע? הולך לעלות סרטון שבעצם יסכם את המסמך של תום לי, שכמובן הקהילה כבר נחשפה אליו את היום, או כשאתם רואים את הסרטון הזה אתמול, עם ההסברים ללמה כנראה סיימנו את השוק הדובי, לדעת תום לי, עם כל ההסברים, עם כל הדברים, אני אדבר עליו מחר, או כן, מחר שלכם ביום שבת, וכן, מתי שאתם רואים את הסרטון הזה, יהיה 12, רגע, לא את זה התכוונתי, יהיה 12 לאוגוסט, ולמי שלא יודע, 12 לאוגוסט הוא היום הולדת שלי. והסיבה שהעברתי עכשיו למצלמה ולהסתכל לכם ככה זה לא לברכות, אלא בעיקר להגיד לכם, תשמעו, הברכה או המתנה הכי טובה שאני יכול לתת לכם ואתם יכולים להחזיר לי, היא לא אחרת מאשר הפלייליסט של האקדמיה. ככל שנחשוף יותר ויותר אנשים לערוץ, לאקדמיה, להבנה שלהם, את היכולת הפיננסית שלהם, את הקרנות השתלמות, את הפנסיה, את כל דבר אחר, ככה אנחנו נעשה השפעה הרבה הרבה יותר גדולה, ותאמינו לי, זה יהיה שווה הרבה יותר מאיזה חולצה או זוג נעליים או כל דבר אחר. כי זה יצמצם את הרבה מאוד קבוצות שבאמת לא מקדמות את האנשים שנמצאים בהם, והרבה מאוד קבוצות פייסבוק שרחוקות מלעזור אחד לשני, אלא בעיקר להעליב אחד את השני. אז כן, אם חיפשתם איך לתת לי מתנה ביום הולדת שלי, תשתפו עם עוד ועוד אנשים את הערוץ, אני ממש אשמח. וכרגיל, איך נסכם? תודה, רגע. תודה שצפיתם בסרטון עד הסוף. אני מחמה אמריקה. לא אחזיר את השידור כי זה לא לייב, אומר לכם תודה. כמובן, פרגנו בלייק, תגובות, ועד הסרטון הבא. עד הלייב הבא, עד הוידאו הבא, זה יהיה וידאו, לא יהיה לייב, כי אני בארובה, בחופש. תשאלו את האנשים בקהילה אם אני בחופש או לא. אל תשאלו את אשתי, כי ישר תענה לכם אם אני בחופש או לא. עד הוידאו הבא, עד הלייב הבא. יאללה, ביי. We'll be right back.